צצה לאוזני שמועה שיש סתם, זה משתמש של אבא שלי. נו, הנה יוצא פה את הסקין של באז, כאילו הגדי והסקין של באז. אני אצלם לכם סרטון שאני משחק כל הסרטון עם שלי. גם נקודות כוח, לא מוטציה אפילו. טוב. לא ידעתי שיכול לתת קרדיטים. כן. אני יודע בערך 250 נראה לי עשיתי סקין. לא, אין לי מזל בזה, זה לא כמו משתמש של אבא שלי שבשתי. שזה מוטציות. כאילו כמעט מוטציות. טוב. אני לא עושה לכם סרטון, אבל אם אתם תרצו אני אעשה לכם. אם מה שתבקשו. תסתכלו את הוונק שלי. עוד שנייה אנחנו פותחים את באז. טוב, אני סגן נשיא. פאק, התחלתי, טוב, יאללה, קורדילאוס. כל השומעים את זה, מעצבן נורא. אני משתמש של אבא שלי, החלפתי למלודי עכשיו, אני לא משחק שם הרבה, אז החלפתי עכשיו ללילי. לא באמת, אני שונא את לילי. אמרתי בסדר. דמות כמעט חינם. כאילו, זה, בוא נבדוק. עכשיו, אני קודם חסכתי לזה, עכשיו זה עושה לי או מלודי או 8 ביט ב-430 ג'מס. מה אתם אומרים על זה? איזו הוצאה עסקית שווה? באמת אחלה הוצאה עסקית. קורדילאוס. The princess is back. רים טם טקדי קדים טם טם טקדים טם טקדי. רים טם טקדי קדים טם טם טקדי. יאסו. יאסו, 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 לאסו. אולי אני אקבל לא. סתם דוק. יאללה. בבקשה, אגדי. תקשיבו. אם יצא לי אגדי בזמן הקרוב, ביצה אגדית, אני אצלם לכם את זה. אם יוצא לי משם באז גודזילה, אני אעשה סרטון שאני משחק רק עם, לא עם שלי, עם בו סולו שוטר. אני רק רוצה להראות לכם רגע, רק משחק אימון איתו. כמה? ויסולו. אני באמצע סרטון.
טוב, זה מול בוטים, אבל בכללי אני עושה יותר אחד. פאק. במי אני עובד? דרום 3. שם אני אוהב מול שחקנים איתי. נוח, אני באמצע סרטון ליוטיוב. שנייה. טוב, תתעלמו מזה. איזה משתמש טוב? אם למישהו יש פה, אם למישהו לא... אתם יודעים שבקריסמס קיבלו את מיקרו בחינם? הנה, גם... אני אעשה עם מיקרו. אני מפסיד במשחק אימון. בזוג. זאת אומרת שיש לי זוג. זה מיקרו. אם יכלתי להביא דמויות, הדמות שהייתי נותן בלי לעשות זה מיקרו. עכשיו חבר שלי מת עליו. היה אפשר להציג אותו פעמים בחינם, זה רק מראה כמה הוא גרוע. זה לא כמו באז, שהם סתם רצו כסף. בסדר, אני לא רייט. אבל זה רק כי החבר קבוצה שלי סוחב לי את התחת. אז... וגם זה משחק אמיתי. זה רק ניסיון. והדמות שקניתי לה הייפר צ'ארג' מכסף ולא זכיתי בו זה גיי! סתם לא הייפר צ'ארג' אפילו. קרוב. הנה אפילו עושה לייק. הנה סופר צ'ינה שלו. כן, טוב, ביי. זה 8 דקות. זה סרטון ארוך.